הוא הגנגסטר בעל פני המלאך. אני, השם שלי, שיצרו לי, כן? אנשים שרואים אותי, הם, יש להם, יש הבדל. הם מפחדים ממך? בוודאי, בוודאי. אך באופן טבעי. אני ישבתי עם עובד, פעם אחד עם עובד סוציאלית. היא אומרת לי, אתה מפחיד אותי. אתה, יש לך חזות מפחידה. ההפך הוא הנכון. אני, יש לי חזות של ילד. של ילד תמים. אני לא תמים, אבל יש לי חזות כזאת. הרצח הראשון בסדרת החיסולים היה רציחתו לפני שנתיים של אמיר זכריה, סגנו וחברו הקרוב של הררי. אך באופן טבעי, כשאתה שומע דבר כזה, אתה עצוב. אבל אני טיפוס, כשיש לי פצע, אני לא בוכה. אני מטפל בפצע. אתה אולי ביקשת למקום? למקום אני לא נוקם. חוקרי המשטרה היו בטוחים כי מי שלחץ על ההדק היה יצחק חדיף המכונה חישי. חישי, כך ניתן, ביקש למרוד במנהיגותו של הררי. אתה מוכן ללחוץ לו יד? רק ללחוץ לו יד, אני מוכן לשבת איתו ולחבק אותו ולנשק אותו. ולוכיח את כל מה שאומרת המשטרה, שבעצם זה לא נכון. הסכסוך בין השניים גבה גם מחיר של חפים מפשע. אייל הררי, בן אחותו של יוסי, תלמיד תיכון, נער בן 16, נרצח בדרכו לבית הספר. שמעתי ברדיו שילד בחור בגיל צעיר, בגיל 16 נרצח. קשרתי. אח שלי אמר לי שזה היה. זאת אומרת, אני ידעתי לפני אחותי, לפני אמא שלו. אחרי הרצח הוא עבר יוסי הררי לבידוד. במשטרה העריכו כי מהכלא הוא יבקש נקמה. איזה אפקט יש לבידוד הזה? למעט שיש לזה הרעת תנאים, אם אני עומד מאחרי הרציחות האלה, אז זאת אומרת, הם לא השיגו שום מטרה. כי בעצם הרציחות שמייחסים לי, זה היה בזמן שאני בבידוד. אני מאמין שהוא עבר תהליך של שינוי, והכיוון לדעתי הוא כיוון חיובי, והגיע הזמן שהוא יקבל את הסיכוי שלו כמו כל אחד אחר. סיכוי שבעצם לא ניתן לו אף פעם. מתי יש שלום בפרדס קץ? אני לא אחראי למה שקורה שם. מה, אני אבא של פרדס קץ? במשטרה דרוכים לקראת השחרור הקרב, שם מאמינים כי קרב השליטה האכזר הזה עדיין לא גבה את קורבנו האחרון. זה בגדול אני אומר לך, באחריות שעליי אין חוזה. אבל אם אני יודע שאם מישהו ירצה לפגוע בי, אז אני אדאג שהוא לא יפגע בי. תודה שחזרתם לנו. שישה אנשים מתים, שתי כנופיות, רמת עמידר, פרדס קץ. עכשיו אומרת המשטרה, רק ישתחרר יוסי הררי מן הכלא, היום בעוד שבוע בדיוק, ומיד יימשך חיסול לחשבונות. 8 שנים אסיר למופת. שלטונות הכלא המליצו לשחרר אותו מוקדם, אבל בית המשפט העליון סירב וקבע כי הררי מסוכן. בשכונה אומרים, הררי יחזור, השקט יחזור. במשטרה אומרים, במוקדם ובמאוחר, גם הררי עצמו ייפול. הערב החמישי מביא ראיון עם יוסי הררי שמנסה לנפץ את הדימוי שנוצר סביבו. תחקיר, זרי חזן. במאי הכתבה, אילון פרט. התחתון שצמח בשנים האחרונות בין בני ברק לרמת גן, אפילו המשטרה מגששת באפלה. אחרת קשה להסביר כיצד 6 אנשים צעירים נרצחו ברחובות אלה בתוך 2 שנים, ואיש לא הורשע עד היום ברציחתם. יש מי שחוששים כי האיש הזה, יוסי הררי, מי שמוגדר על ידי המשטרה, מנהיג כנופיית רמת עמידר, הוא שיהיה הקורבן הבא בסגת הדמים הזאת. תאמין לי, אין הפושעים אמיתיים. בעוד שבוע ישתחרר, אחרי 8 שנות מאסר. יוסי הררי מנסה להרגיע. זה שכל העולם התחתון של רמת עמידר פרדס קץ משקשק מהרגע שיוסי הררי יצא מהכלא. אני הייתי מוכן, טוב, תצלם אותי שאני משתחרר, בוא נלך לפרדס קץ, בוא נלך זה, ותראה את ה... איך אנשים מקבלים אותי. בטח יפה, אבל האויבים שלך רועדים. אין לי אויבים. לי אין אויבים. כולם, גם בפרדס קץ, גם ברמת המקום, אולי יש אנשים שלא לא מחבבים אותי, וגם לא בצדק, כי אני לא עשיתי רע לאף אחד. אולי מתוך התקשורת שמייחסים לי רציחות, שאנשים נרצחו, והתקשורת הפנינה את הפרוז'קטורים אליי, אך באופן טבעי אנשים קוראים, מושפעים,
אז אין להם סימפתיה אולי כלפיי. אבל אם תיקח ב-100%, כן? 99% אנשים אוהבים אותי. הררי מאמין שהתקשורת בהשראת המשטרה מסלפת בהגדירה אותו כאדם כוחני ומסוכן שמצליח למשוך בחוטי המאפיה הרמת המידארית מתוך תאו המבודד והמצוטט בחלה איילון. בשכונת מגוריו מחכים להררי הרבה חברים המעריצים אותו. לכותרות העיתונים שהפכו אותו לדון קורליאוני מקומי מתייחסים כאן בזלזול, אבל גם בהרבה כאב. אם המצב ילך וידרדר פה, למה זה עלול להגיע? יש יותר גרוע ממה שזה הגיע עד עכשיו? יש יותר גרוע מזה? כמה קורבנות אמרת? 5? כמה אמהות בוכות עד היום? אם יוסי היה בחוץ זה לא היה קורה. זה מה שאני יכול להגיד לך. יוסי הררי צדיק תמים? אני רוצה לשאול אותך שאלה. הייתי בפנימיה, הייתי בבית ספר, הייתי בצבא. לא הסתבכתי באלימות. האם זה מראה על אדם קרימינל? תן לי תשובה. איך זה? עד גיל 22 אין לי תיק פלילי. זה מראה על אדם קרימינל? קרימינל זה אדם שהוא נולד קרימינל. כשבוחנים את עברו של האיש בן ה-32, מתברר שלמרות טענותיו לחפותו, מאחורי העיניים השחורות וחיוכו התמים למראה, מסתתר אדם ששמו נקשר בשנים האחרונות בפרשיות פשע רבות וחמורות. זה התחיל לפני כ10 שנים בשכונת מגוריו של יוסי הררי. הררי, שהיה אז חייל משוחרר בעל תעודת שחרור המוסף סופרלטיבים, נדקר יום אחד על ידי אלמונים. שנתיים מאוחר יותר, באורח מיסטורי, נעלם בן השכונה בני מדר, שנחשד במעשה. במשטרה נפתח תיק רצח חדש, והמעקבים אחרי הררי החלו. זמן קצר אחרי אותו מקרה הוכה הררי ואושפז במצב קשה. אבל את הררי זה לא עצר. אני לא יודע אם דרדרתי, זה כדור שלם. וכך בראשית שנות ה-20 לחייו כבר הספיק הררי להתגלגל בעסקים מפוקפקים, להרוויח ממון רב, לנסוע במרצדס עם מאבטחים אישיים ולבנות את הווילה הנאה שלו ברמת גן. לאט לאט אבל בטוח הוא תפס את מקומו בעולם הפשע והיה לבן חסותה של משפחת אלפרון. רק בשלהי שנת 91 הוא נעצר ונשלח למאסר בגין סחיטה באיומים של בעל מכון ליווי. אפילו פעם אחד לא הייתי במכון ליווי, בחיים שלי. בהמשך הוא אשם הררי בסחיטת כספים גם מהבנק. שיביאו קבלה אחת על מה שהם אומרים. קבלה אחת, לא רוצה הרבה. קבלה אחת, מקובל עליי. ולבסוף, איך לא, מגיעים גם הסמים. את הררי הרשיעו בהפצתם. אני בחיים שלי לא השתמשתי, בגלל לא שתיתי חריף אפילו. ובחיים לא ישנתי סיגריה, ולא שותה קפה. שותה מים. בוא ננסה לנתח. מה הולך למה, למה הולך למה, אבל... אני הכנסתי לתחום ההימורים. הכנסתי לתחום ההימורים, וזה לא מצא חן בין המשטרה. קודם כל הכנסתי לתחום הגבלים. אז הגבלים הכבלים הפיראטיים. הפיראטיים. ואחרי זה הכנסתי גם לגבייה בתחום הזה, ופתחתי חברת גבייה, ומעדוני לילה. יוסי הררי אוהב כוח. כל אדם אוהב כוח. אתה מפעיל אנשים בעלי גוף בריונים? חלילה וחס. לא הפעלתי אף פעם אנשים בעלי בריונים. זה שהייתי בחברת, שהיה לי את החברת גבייה, אתה צריך את זה, הרבה אופן טבעי, כן. אבל לא עולה קטע של אלימות, עובדה שהיה במשרד שלי לא היה שום קטע של אלימות. אתה מנהיג של הבריונים האלה. אני לא מנהיג של בריונים. איש חף מפשע יושב בכלא? אני לא מילה בבר צדיקים. לגבי הנושא הזה, כן, אני יושב חף מפשע. יש מי שטוענים שברגע שהררי עשה את דרכו לבית הכלא, ניתן האות לפתיחת מלחמת הכנופיות. כאמור, לא פחות מ6 קורבנות שילמו בחייהם, משום שהיו מעורבים בדרך זו או אחרת בעולם הפשע המקומי. מה טוב מרן